קבלת קלפים. בהקשה על קבלת קלפים מוצגות לפניכם מספר אפשרויות לקבל מעטפה ובה 3 קלפי אש. נייד. בסליקה סלולרית שלחו SMS עם המילה אלבום למספר 6161, קיבלתם סיסמה, הכניסו אותה לתיבה. וקבלו מעטפה. הקישו על פתח ולפניכם 3 קלפים. הקישו עליהם להכנסה לאלבום. קווי. בסליקה במספר קווי השתמשו בכל טלפון שהוא, הכינו עט ונייר והתקשרו למספר הנקוף כאן, הקישו את הקוד 19957, רשמו את הסיסמה, הכניסו אותה לתיבה וקבלו 2 מעטפות. אשראי. לסליקה בכרטיס אשראי ובפייפל מלאו את מספר המעטפות שאתם מעוניינים לרכוש. בקשו מההורים לסלוק עבורכם. לא לשכוח, יש בונוס לרוכשים באשראי. פייסבוק. הקישו ועברו לדף מעריצים. שם לחצו על לייק. קבלו קוד ואותו הכניסו לתיבה. שילחו ויש לכם מעטפה בחינם.